טוב, מסע אל חיר וברוכים הבאים למהדורה המרכזית של דמוקרטיבי, ערוץ בשיתוף הציבור, הערוץ שלכם, מכם ואליכם. הערב אנחנו עם מהדורה מיוחדת לכבוד יום האישה שמתקיים היום. כמובן, יהיו איתנו הערב נשים לשיחות על נשים. נפתח את התוכנית עם פאנל משולש של רחל עזריה, ברכה ברד וגם טלי חירותי. נדבר איתן על המאבקים החשובים של נשים בחברה הישראלית, בכלכלה, בפוליטיקה ונושאים חברתיים. לאחר מכן אנחנו נדבר על נשים בחברה הערבית ובחברה החרדית עם מייסם ג'לג'ולי ואסתי שושן. ולסיום נדבר עם מנכ"לית שדולת הנשים בישראל, עינת פישר ללו. אז כאמור, את התוכנית הזאת אנחנו נפתח עם חברת הכנסת וסגנית ראש העיר ירושלים לשעבר, רחל עזריה, עם ברכה ברד, ומנכ"לית כולן, שהיא גם מנכ"לית כולן, ופעילה חברתית. ובזום איתנו טלי חירותי סובר מדה מרקר, עיתונאית שעוסקת רבות בנושא מגדר ושוק העבודה. ערב טוב לשלושתכן. תודה רבה שהצטרפתם. טלי, תודה רבה. אנחנו לא שומעים אותך בזום, אנחנו תכף נשמע אותך, אבל אתם יודעים, בואו נתחיל עם השאלה המתבקשת, האם צריך באמת עדיין בימינו אנו יום אישה בינלאומי, והאם זה לא מעצבן אותנו בינינו לבין עצמנו שיש יום אישה בינלאומי שאנחנו צריכים להזכיר לעולם שאנחנו 51% מאוכלוסיית העולם? כן, ברור שזה מעצבן אותנו. אני לא חושבת שיש שאלה לגבי איך אנחנו כאילו מתייחסות לעובדה שצריך לתת לנשים יום של עצמם. אני חושבת שאם, את יודעת, המציאות היא המציאות, היום קיים ועלינו לנצל אותו לטובה, ובהחלט אפשר, את מנית בו עכשיו שמות של נשים שבהחלט ראוי וחשוב לתת להם מקום ביום הנשים הבינלאומי. אז אני רוצה לקוות שאנחנו מצליחות ליצוק אליו ערך יותר ממה שלמדנו עליו לאורך השנים. רחל? צריך, אבל אני לא חושבת שצריך לחשוב על זה כעל נותנים לנו יום אישה בינלאומי, אלא אנחנו לוקחות את היום הזה, ואנחנו הופכות אותו ליום שבו אנחנו מדברות על כל מה שלא בסדר, ובכל זאת בשוטף הדברים הם לא בסדר, ולא תמיד שמים לב לכל דבר, וזה יום שבו אנחנו שמות על השולחן את כל מה שצריך לטפל, ובעיניי זה יום שהוא מין תוכנית עבודה. מה צריך לעשות לשנה הקרובה, מה צריך לעשות לעשור הקרוב, מה צריך לעשות ל-20 שנים הקרובות, כדי שנשים באמת יזכו בשוויון שמגיע לנו. טלי? אני לא רק לא מתעצבנת, אני שמחה ונרגשת לקראת היום הזה. אני חושבת שזה יום נורא נורא חשוב. אחד הימים אולי החשובים בשנה, ואנחנו חייבות לקחת אותו בשתי ידיים ולדאוג שכולם ידעו, ולא רק אנחנו, תמיד יש איזו מין תחושה כזו שאנשים שמתעסקות במגדר וכו' לכל השנה, נורא חוגגות את היום הזה ולא כולם. ואני חושבת שאנחנו צריכים להגיע למצב שכולם יודעים מהו השמונה במרץ, וכולם חוגגים אותו יחד איתנו, לפחות מדברים עליו. כן, תראה, ברכה, אני מנסה לחשוב על איך בכלל המאבק הזה של מיטו שינה באמת את כל ההתייחסות הכלל חברתית, בכלל הנושא הזה של שוויון מגדרי ונשים, והמעמד של נשים בתוך חברות מסוימות, והשאלה היא האם באמת היינו מגיעים להישגים שהגענו אליהם בשנים האחרונות, ספציפית בשנים האחרונות, לולא מיטו. אני לא חושבת שאנחנו יכולות לדמיין את המציאות לולא מיטו, וטוב שכך, כי במדינת ישראל היא עשתה שינוי אדיר בשיח הציבורי, וגם שינוי בפועל. אנחנו ממש רואות מקרים שמגיעים לכדי לחץ ציבורי, והרשאות יותר חמורות, שכנראה לא היו קורות בלי הלחץ הציבורי הזה. אני חושבת זאת אומרת, במדינת ישראל הייתה תשתית מדהימה למיטו, מי שהייתה פמיניסטית לפני זה יודעת שהתשתית ישבה וחיכתה. היא חיכתה לדבר הזה, וכשהגיע הבום, עטנו עליו, וקצת כמו שטלי אמרה, יש פה את יום האישה, ועכשיו אנחנו עטות עליו. ואנחנו אומרות, זה היום של כל הנשים, ואנחנו נשתמש בו כדי לפאר נשים שבאמת מגיע להם. אני חושבת שבלי המיטו התנועה הפמיניסטית בישראל הייתה במקום אחר לגמרי, ואני שמחה שאנחנו לא צריכות לדעת איזה. את חושבת שזה באמת גם השפיע על בעצם הבחירה, או על נגדיר את זה, העובדה שבה ממשלת ישראל האחרונה מתפארת בהרבה יותר נשים מאי פעם? אני חושבת שהיום זה נהיה אירוע שצריך להתמודד איתו אם אין מינוי של נשים. זאת אומרת, כשאין נשים, נשאלת שאלה, למה אין נשים? אבל עדיין אין מספיק נשים. זאת אומרת, זה עדיין, אנחנו לא ב-51% או 50% או 49%, לא משנה. אנחנו בכלל לא באזורים, אלא אנחנו באמת שמחות ובצדק על כל אישה שמתמנה לכל תפקיד בכיר, אבל אנחנו עדיין שמחות.
זאת אומרת, זה עדיין לא מובן מאליו. זה שיש יועצת משפטית לממשלה ויועצת משפטית לכנסת ומדברות ביניהן, זה מאוד מרגש אותנו, אבל זה לא אמור באמת לרגש אותנו. זה בעיניי מראה עד כמה אנחנו עוד לא שם, שזה לא מובן מאליו, שנניח במשנים ליועצים המשפטיים לממשלה, צריך לוודא שתהיה אישה, או שיהיו שתי נשים מתוך שמונה. זאת אומרת, אנחנו עדיין ממש לא שם, אבל אנחנו בתהליך, וזה לא לגיטימי שלא יהיו נשים, אבל עדיין יכולה לומר שגם במערכת הציבורית וגם במערכת הפוליטית, בסוף עמוד השדרה, זאת לא המינויים, באמת מקבלי ההחלטות והדמויות הבחירות וראשי המפלגות, יש הרבה יותר גברים מאשר נשים, היו שנים שהיו יותר נשים, היום יש פחות. אז גם את זה צריך לשים לב, ולפעמים הרגשה היא שכאילו הנשים, זה בגלל שצריך, אז דואגים שיהיו נשים כדי לא לחטוף את הביקורת, אבל זה, אנשים לא מספיק בעמדה שהן באמת נמצאות בעמוד השדרה. אתם חושבות שזה בעצם נובע מזה שגם אנחנו לא עשינו את הסוויץ'? זאת אומרת, בואו נודע על האמת, גם, ואני חושבת שגם אולי טלי תסכים איתי, אני יכולה להגיד לכם שאנחנו מנסים כאן, נגיד, במערכת, אין ספור פעמים, להביא נשים לבוא ולפרשן בנושאים שונים, שהם לא קשורים לנשים וגברים בשום צורה שהיא, ועדיין, ובלי שום קשר להטרדות מיניות, בלי שום קשר לזה, פשוט, נושאים ביטחוניים, כלכליים, ספורט, מה שזה לא יהיה. ולא, עדיף שלא, לא, אני לא קשורה לזה, לא, אני לא יודעת, אין לי זמן, לא, אני לא יכולה, לא, אני מעדיפה שלא להיחשף, לא, אני מעדיפה שלא לדבר. זאת אומרת, איך, אני לא יודעת אם זה התת מודע שלנו, שבסוף החליט לשים אותנו, את עצמנו, מחוץ למשחק, כי התרגלנו להיות שם, או התרגלנו לחשוב שאנחנו לא שבות. אני לא מקבלת את זה בכלל. ואני אגיד למה. כי אני חושבת שנשים יודעות בתוך תוכן שהמחיר על טעות של נשים, אם אישה תעשה טעות בפרשנות, הדחקות שירוצו עליה יהיו אחרות לחלוטין מאשר גבר שעושה טעות. ואני חושבת שאנחנו כאילו כל הזמן אומרים לאישה, תרוצי קדימה, תאיזי, תפרצי, תדרשי את השכר שמגיע לך. ואז היא באה, דורשת את השכר שמגיע לה, ואומרים לה לא. או שהיא באה ומפרשנת לי משהו שהיא לא יודעת ב-100%, היא יודעת ב-80%, ומעיפים עליה דחקה. ולכן אני חושבת שאנחנו צריכים לשנות את ה... יש פה שינוי מאוד מאוד עמוק שצריך לקרות, כדי שנשים גם יעיזו. אז ברור שנגיד לנשים תעיזו, וברור שאני אבוא, וברכה תבוא, וטלי תבוא, וטלי פה ממש מתחננת לדבר, לא נעים לי, אמרת מול העיניים. אז כי צריך, זה, אבל... רגע, יש לנו זמן, טלי, אל תדאגי. אבל אני חושבת שצריך להבין שגם אם אנחנו נעשה את זה, יש בסוף מציאות חברתית שאי אפשר להתעלם ממנה, ולדרוש, כאילו לומר שזה עניין של אנשים, זה עניין של החברה, ונשים מפנימות את המחיר שנשים משלמות על טעויות, ואז הן הרבה יותר זהירות, ובעצם זה בגלל שהן חכמות. טלי? הצבעת כל כך יפה. צריך קודם, כן. אני מצביעה, אתם יודעים, זו אישה טובה. לא, אני רוצה להגיד קודם, בעניין המיטו, מיטו, זה אין ספק אירוע מאוד מאוד חשוב, אבל הוא חלק. הוא חלק מהעניין הזה, וצריך להזכיר פה את כל הנשים שבמשך... עשרות כבר קרוב ל-100 שנה מתעסקות עם הנושא הזה, בני מיטו ובלעדיו, ואני כותבת על שוק העבודה, ועם כל הכבוד למיטו, יש הרבה מאוד תהליכים שנמצאים בתוך הצינור כבר הרבה מאוד זמן, ואני כן רוצה להזכיר כאן למשל את מרב מיכאלי ואת השפה המגדרית, שאין לה קשר למיטו כאחד מהדברים שקרו פה וקורים פה כל הזמן. אחד מהדברים הנורא נורא יפים שכן קורים פה, זה ההצטרפות של גברים. ואם אנחנו מדברות כבר על הממשלה הנוכחית, אז אנחנו רואים גברים שנעשו יותר פמיניסטים מהרבה נשים פמיניסטיות, וזה חלק מההצלחה מאוד מאוד גדולה של כולנו, כי אנחנו כולנו עבדנו בזה עשרות שנים, וכשגדעון סער ממנה עוד ועוד נשים, שיער לפיד ממנה נשים וכו', יש פה הצלחה מאוד מאוד גדולה. בנושא של חסמים שבפני נשים, וזה אחד הדברים שאנחנו צריכים לזכור, זה לא כי אנחנו חכמות, רחל, עם כל הכבוד שלי לנשים וליכולות שלהן. אחד החסמים שעומדים בפני נשים זה באמת איזשהו חוסר ביטחון עמוק ביכולות, שנובע כנראה מחינוך של שנים רבות. אם אנחנו לא מדברות על הדוקטורט שלנו, אנחנו לא באות לדבר בכלל. ואת הדבר הזה אנחנו צריכים להסיר מהשולחן. נשים צריכות להתחיל לדבר גם על דברים שהן מבינות בהם רק 80% ולא רק 100%. זה דבר שאנחנו כל הזמן צריכות ללמד את הילדות שלנו החל מהגן. מותר לנו לדבר, מותר לנו להגיד, אנחנו צריכות להגיד את זה, ואנחנו לא חייבות לדייק לחלוטין, כי אנחנו משתרות את המקום לגברים פה, ואולי באמת צריך לדבר על חסמים...
בפני נשים, כי החסמים האלה הם אלה שפוגעים בכולן. כן, אני חושבת שגם אולי צריך, אני יכולה להגיע עכשיו מניסיון אישי, סתם דוגמה, אני קשה לי לטעות, אני מסכימה עם רחל, קשה לי סתמות שתופסים אותי בטעות. סתם דוגמה, אני אגיד לך, אתן לכם משהו שטותי. אוקיי? העליתי סרטון של שנה לאדם, ובטעות של ההקלדה, במקום you made, אז במקום M-A-D-E, יצא מהטעות של ההקלדה M-A-I-D. שזה משרתת ולא בזה, כן? עוזרת. ואני קיבלתי על זה כל כך הרבה תגובות, עכשיו אני לא שמתי לב לזה, וזה כאילו זה היה באופן אוטומטי. והדבר פשוט, עכשיו, אבל מתברר, אבל תקשיבי, אני אגיד לך מה, כמה שאני אישה עם ביטחון, וכמה שאני מודעת לעצמי, ואני יודעת שזה טעות של הקלדה, ומה שזה לא יהיה, זה ליווה אותי כל היום. זה ליווה אותי כל היום ברגע, בקטע של חשבתי, אמרתי לעצמי, וואי, טעיתי, ואימא יחשבו, ויחשבו שאני לא יודעת אנגלית, ואני לא יודעת לכתוב, ואני לא, עכשיו אני בטוחה שאם זה היה קורה לגבר, עכשיו כשראיתי את זה לצחי, צחי אמרתי, וואי, אפילו לא שמתי לזה לב. וזאת אומרת, אבל למה צחי לא שם לזה לב? ואני, כן. אז אני אגיד לך משהו שלמדתי כשהייתי סייעת בגן ילדים לפני עשור, פחות או יותר. למדתי שכשאבא מלביש את הילד, כשהאימא בחול ואבא מביא לך ילד והוא נראה עם גדים לא מתאימים ועם חיתול הפוך וכל מיני דברים כאלה, הגננות יגידו, וואו, איזה חמוד. לעומת זאת, כשהאימא תעיז להביא את הילד שהוא פחות מטיפ טופ, וואי וואי, איזה שיימינג יעשו לה. אני חושבת שאין ספק שיש לנו נטייה חברתית לבוא לנשים בציפיות פה, יש איזה משפט נורא חמוד שאומר ששוויון יהיה כשיהיו אותה כמות של נשים בינוניות במקומות שבהם גברים בינוניים יושבים היום. עם כל הכבוד לכנסת ישראל ולכל היועמ"שים ולכל הזה ולכל הזה, את תראי שם הרבה מאוד גברים שלא הרוויחו את מקומם, ומעט מאוד נשים שלא הרוויחו את מקומם פי 13 לפני שהם הגיעו לשם. ואני חושבת שזה משהו שאי אפשר להתעלם מזה, שיש לנו נטייה חברתית לסטנדרטים מסוימים מכל אחד מהמגדרים, וזה משהו שצריך לשיבור אותו. ואני רוצה גם להוסיף שיום האישה, שמו המקורי, הוא יום הפועלות. ואנחנו עכשיו חוזרות וקוראות ליום הנשים מתוך איזושהי הבנה שהכוח של נשים הוא בא ביחד. זה לא יום האישה, זה לא אני ומה אני אקנה כדי להעצים את עצמי ולנצח את עצמי, זה איך אנחנו ביחד מתארגנות לפעולה, וזאת התנועה הפמיניסטית. זה לא מיטו ולא נעליים, זה התנועה הפמיניסטית כבר מאוד שנים, נשים מתארגנות ביחד ומשנות את המציאות. ואם יש משהו שאנחנו יכולות להוציא מיום האישה, זה את הכוח המשותף שלנו, ואיך אנחנו מצליחות בסוף להגיע למצב שכן, לא יאיר לפיד ולא גדעון סער היו שמים נשים, אילולי נשים כמונו נאבקות בשביל שזה יקרה במשך שנים. ואני אגיד יותר מזה, שהסופרג'יסטיות, כשהם לחמו רק בנות המעמד הגבוה על זכות ההצבעה, הם לא הצליחו. ורק כשהם שיוו ידיים עם המעמד הפועלות, אז פתאום, מה זה פתאום? אחרי שביתות רעב, והאכלה בכפייה, וכלה, הם הצליחו. אבל זה לא מצליח בלי הסולידריות. ואני חושבת שבישראל צריך להזכיר את זה שוב ושוב ושוב. כי יש לנו איים שבהם חוסר השוויון הוא עוד יותר קיצוני. אם זה בנושא של פוליגמיה בחברה הבדואית, ואם זה בנושא של בתי הדין הרבניים בחברה הדתית והחרדית, או ייצוג נשים, או בדיוק, הנשים החרדיות שיש מפלגות שלמות שבהם אין נשים, וזה נחשב לגיטימי לחלוטין. וכנסת ישראל מתייחס לזה כל דבר. ויותר מזה, כשאני הייתי חברה בוועדת תכנון ובנייה בעיריית ירושלים, כל פעם שהיה גבר חרדי, היו מזיזים אותי כיסא. והייתי צריכה להתווכח על זה, ולריב על זה, ולצוק על זה, ואני לא מוכנה, ולמה אני צריכה לזוז כיסא? וכל הדברים האלה הם לגיטימיים לחלוטין, בשם הרב תרבותיות, ובשם הסבלנות, ובשם... ואני חושבת שעד שאנחנו כנשים לא נבין, שאם אנחנו לא נאבק עבור כולם, תקרת הזכוכית היא לא תעלה, היא תרד, ורצפת הבטון תהיה קשה יותר. וכמו שסופרג'יסטיות, המעמד הגבוה הבין את זה, לפני יותר מ-100 שנה, ב-1910 ולפני כן, אם הם הבינו את זה, גם אנחנו צריכות להבין את זה, והסולידריות פה חייבת להיות מאוד מאוד חזקה. בואו רגע באמת נדבר רגע שנייה. כן, טלי. אני רוצה רק להכניס נקודה אחת נורא נורא חשובה. אנחנו מדברים על נשים ולא מדברים על אימהות. וכיוון שאני כותבת על שוק העבודה, וכיוון שאני כותבת על פערי שכר, אנחנו חייבים להכניס את הנקודה הזו, שאף פעם לא מדברים עליה. הפערים בין גברים ונשים הם בעיקר פערים בין אימהות לאבות. וזו נקודה שאין ברירה אלא להתייחס אליה, ואנחנו מאיזושהי סיבה לא. אז אני עם כל חיבתי לכל הנשים בכלל וכולי, הנשים הצעירות אולי קצת פחות סובלות, האימהות סובלות הרבה יותר, ובואו נדבר קצת על פערי שכר. אז אני רוצה רגע שנייה, אתם יודעים מה, אני רוצה לקחת את השיח הזה, גם את השיח של להיות to stick together, זאת אומרת, להיות ביחד ולעמוד אחת וסולידריות ולעמוד אחת לצד השנייה, וגם מבחינה הכלכלית. ואני רוצה להביא את זה מתוך שיח שהתרחש ממש לאחרונה בישראל.
מצד אחד יש את הרעיון עם רותם סלע, שבעצם שמה קמה אישה ומדברת על השכר שלה, ועל כך שהיא נלחמת על השכר שלה, ועל כך שהיא באה, והיא זאתי שבאה עם מחשבון ועושה, והיא זאתי שגם צריכה לצאת ולפרנס, על אף שכולם הרימו גבה ואמרו, מה היא צריכה לצאת לפרנס? היא כאילו באה ממשפחה, היא גם נשואה למשפחה, לא, איננו אין הצרה, אבל היא נשואה למשפחה שהיא משפחות העמידות בישראל. מצד שני, השופטת אתי קרייף, שבאה ואומרת, הנשים פגעו בי יותר מהגברים. זאת אומרת, חוסר הסולידריות שהיה בקשר, בכל מה שקשור לנשים כלפיי. אנשים העבירו עליי ביקורת יותר משגברים העבירו עליי ביקורת, והשאלה היא, איפה עובר הגבול בדבר הזה? כאן מתחילה לעלות השאלה, האם אנחנו סולידריות ומבינות, לא משנה מי עומדת מולנו, מה עומדת מולנו, העיקר שזו אישה, או שאנחנו באמת גם צריכות להיות פריות ולהגיד, לא כל דבר מייצג את הנשים והוא השראה, כמו שאוהבים היום להגיד, איזה השראה, איזה השראה, איזה השראה. אני חושבת קודם כל שצריך לעשות בהפרדה בין שני המושגים. אחד זה נשים, ושני זה פמיניזם. אין זהות בין שני הדברים. האינטרסים של הפמיניזם הם לא בהכרח אינטרסים של כלל הנשים. זה גם, זאת אומרת, מדובר פה, התנועה הפמיניסטית עוסקת בשוויון נשים, ההחלטה, אני חושבת שלכל אישה יש את הזכות להחליט האם היא בוחרת לבקר אישה אחרת בפומבי או לא. אני כמדיניות מאוד מאוד מנסה להימנע מביקורת פומבית על נשים אחרות. אני מאמינה שבכל זירה יש מספיק גברים לבקר, ואני בדרך כלל לא יודעת מי עומדת מולי ומה הנסיבות שהביאו אותה להגיד את מה שהיא אומרת. אבל אני חייבת להגיד שכשנעשה ניסיון לטעון שמה שאתי קרייף עשתה הוא פמיניסטי, לי ברמה האישית היה מאוד קשה. אני כבר שנים עמוק בתוך המאבק הזה. ואני לא חושבת שאפשר כל דבר בעולם שאישה עושה להדביק עליו את התגית הזאת. זה זלזול בתנועה הפמיניסטית. ואני חושבת שהסיפור של לבקר נשים או לא לבקר נשים, זה גם, זה לא אג'נדה פמיניסטית, זה בחירה אישית. את בוחרת אם את רוצה לריב עכשיו עם רותם סלע ולתנף עליה או לא, ואני בוחרת גם, זה בחירה אינדיבידואלית של נשים, אבל אבל כתנועה, שאלה היא, זה שיח שאנחנו צריכות לנהל אותו. זאת אומרת, זה שיח שבסוף אנחנו כן צריכות לנהל אותו. מי, אין לאישה פטור מפאת היותה אישה, לעניות דעתי, מביקורת. גם לנו, הנשים הפמיניסטיות, אין פטור מביקורת. אנחנו מבקרות הכי חמורות אחת של השנייה, זו האמת. אז אני רוצה לתת פרספקטיבה אחרת. אני חושבת שהרבה פעמים, את אמרת שאתי קרייף אמרה שנשים ביקרו אותה הרבה יותר מאשר גברים. אני חושבת שאסור להתעלם מהפטריארכיה, הפיל שיושב פה בחדר, בסדר? אישה שמבקרת אישה מקבלת מחיאות כפיים מגברים. כי אישה שמבקרת אישה זה נחשב הרבה יותר לגיטימי. ולכן הרבה פעמים אתם תראו ורואים את זה, אני לא אצביע על זה, אבל אפשר לראות את זה הרבה במערכת הפוליטית, שבכל מיני סיטואציות מעדיפים שאישה תהיה בחזית כשיש ביקורת כלפי אישה, או אישה תהיה בחזית כדי, כשרוצים לעשות מהלך שהוא לא פמיניסטי, נגיד כל הנושא של ביקורת על בגץ, אז מעדיפים בהרבה שנשים יהיו, או שלהט"בים יהיו, זה מאוד מאוד מקל, כי אז אי אפשר לומר שום דבר. ואני חושבת שאסור לשכוח כמה, באמת, כמה צ'ופרים אישה שמעבירה ביקורת על אישה, או אישה שמעבירה ביקורת על פמיניזם, או אישה שבעצם משרתת את הפטריארכיה, הנקודות זכות שהיא צוברת ברמה הציבורית, הן כמעט בלתי נתפסות. ואני יודעת, בכנסת, אני הרבה פעמים נאבקת בנושאים, בהרבה מאוד נושאים פמיניסטיים, ויכולתי לראות את האישה שמגיעה, ואז לי גם הרבה יותר קשה מולה. כן. כי זה לא גבר, אומרים, אבל היא אומרת, אבל אישה אומרת, למה את מתווכחת על אישה? את מה? את לא מוכנה לקבל את עמדתה? מה? את צודקת הרמנה? את פטרנליסטית כלפיה וכו' וכו'. אז אסור לשכוח גם את ההקשר הזה. ולכן אני גם מאמינה, גם לאתי, גם לרותם, כל מי שאומרת שנשים ביקרו אותם יותר, זה מאוד הגיוני. זה פשוט נורא נורא משתלם להמון נשים. טלי? אני כל כך לא מסכימה עם רחל, אני לא יודעת... זה בסדר, אנחנו לא מסכימות היום, טלי. הכל טוב. הפך את זה למעניין. אני מבקרת אינסוף נשים, וגם אינסוף גברים. העובדה שאישה, דווקא אמרתם את זה קודם, מאוד מאוד הסכמתי, לא כל אישה היא אישה ראויה. אז זאת אישה. נולדת אישה. זה לא הופך אותך לאדם שאני צריכה לכבד אותו בגלל מגדר, בגלל מין. בשום פנים ואופן לא. להפך, אני חושבת שדווקא העובדה שאנחנו כן יכולות לבקר נשים מתוך עמדה ראויה, זאת אומרת, את הרי לא מבקרת אישה סתם כאישה, אלא כי היא אמרה דברים כאלה ואחרים. הסיפור של השופטת בדימוס, חשוב להזכיר, אתי קרייף, הוא באמת אחד הסיפורים היותר, איך נקרא לזה, מביכים נשים בעיניי. ולכן אין שום סיבה שנשים לא יבקרו את אתי קרייף, שפגעה בנשים.
ונורא חשוב לזכור את הדבר הזה. כל סיפור... כן, מצד שני, טלי, היא הפכה להיות סוג של גם מושא הרצאה בקרב נשים מאוד אינטליגנטיות, דרך אגב, שתדעת, שהדבר האחרון שחשבת זה שהם, ושיש להם בנות בבית, והדבר האחרון שחשבת שהם יעשו זה, בעצם יעצימו את ההתנהגות הזאת. אנחנו במין מין עולם כזה הפוך וקצת מטורלל, שבאמת אישה שעושה דבר כזה מקבלת איזשהו גיבוי מנשים אחרות, שבאמת גם אני ראיתי את זה ואמרתי, אלוהים אדירים, איך זה יכול להיות? אבל זה העולם שאנחנו חיות בו היום, ואחד הדברים שאנחנו כן צריכות לעשות, בהחלט זה לבקר את עצמנו, לבקר את האחיות שלנו, את החברות שלנו, העובדה שאת אישה לא אומרת שאי אפשר לבקר אותך, הכל בסדר גמור, אני דרך אגב מאוד מחבבת את רותם סלע, וחשבתי שהרעיון שלה היה רעיון נפלא, על אף העובדה שהיא מדברת על סכומים שאני לעולם לא ארוויח, ורובנו לא, על אף העובדה שהיא נשואה לאדם עשיר, היא פשוט, זה היה בעיניי רעיון לפנתיאון, זה היה רעיון פמיניסטי, נהדר ונפלא, אתי קרייף הייתה מבוכה לכולנו, ובזה זה נגמר. את חושבת שהרעיון עם רותם סלע, ואני לא חושבת שהיא נתנה רעיון טוב, אבל את חושבת שהרעיון עם רותם סלע היה מחובר למציאות, זאת אומרת, את יודעת, בואי נודע על האמת, כמו שאמרת לי, אנחנו רובנו לא נמצאות שם. לבוא ולהגיד, לשמוע משפט מרותם סלע שאומרת, אני צריכה לצאת, לפרנס את הבנות שלי ואת הכלב, זה קצת, את יודעת, זה קצת צורם, כי את אומרת, לא, אני צריכה לצאת לעבוד, כי אני צריכה לצאת לעבוד, כי זה קריירה שלי, כי זה מה שאני רוצה לעשות, כי זה ההתקדמות של... את יודעת, כשאנחנו חיים בתקופה שבה... יש חנק ואנחנו יודעים מה זה לצאת לעבוד, כי צריך לצאת לעבוד ולפרנס ילדים. אז yeah. זה קצת נשמע לפעמים גם קצת מנותק מהמציאות. אבל יכול להיות שזה המציאות. לי זה לא נשמע מנותק, כי אני לא חושבת שרק עובדת קבלן צריכה לצאת ולעבוד. אני חושבת שהרבה מאוד נשים, מעמד בינוני ואולי טיפה יותר, לא חייבות לצאת לעבוד כדי לפרנס את הילדים שלהם, כי הם לא ישנו על ספסל בגן הציבורי. זה לא אומר שהם לא... חייבות ברמה הפנימית ביותר לצאת לעבוד, להרוויח כסף ובעיקר להיות עצמאיות. אני חושבת שהמסר של רותם סלע היה מסר של עצמאות. וזה היה מסר מאוד מאוד יפה בעיניי בתור אדם, בתור אישה, שמכירה הרבה מאוד נשים שגרות בכלובי זהב ומעדיפות לשבת בבית ולתת לבעלים שלהם לצאת לעבוד. בעיניי זו תופעה איומה, ולא נשים כמו רותם סלע שאומרות, אוקיי, זה המקצוע שלי, אותו אני עושה מצוין, אני רוצה להרוויח, ומה שהכי מצחן בעיניי, הייתה עובדה שהיא מאוד מאוד מעורבת בכל תהליך. אני חושבת שאם אנחנו ניקח לרגע את הסכומים ואנחנו ננקה אותם, או את הזוהר לכאורה, אנחנו ננקה את זה, אנחנו נראה אישה עובדת. ואנשים עובדות עצמאיות, מרוויחות את הכסף שלהם ולא תלויות בבעלים שלהם. אני פשוט חושבת שזה לא... אני חושבת שהסיפור של עצמאות כלכלית בתור אישה בשנות ה-30 שנה, אני מרגישה שהרבה מאוד נשים, הדבר שעוצר אותם בחיים, מי להתגרש ולעבור למערכת יחסים הבאה כלכלית, והטובה, ברור. זה זה שהן לא עצמאיות כלכלית, והסיפור של זה שאנחנו בשנת 2022, ולמרבית אנשים אין עצמאות כלכלית, לקיים חיי משפחה כפי שהן רוצות, והן נשארות, כאילו, זה משהו שהוא בלתי נתפס בעיניי. הסיפור של עצמאות כלכלית... אני חושבת שהסיפור של עצמאות כלכלית הוא הסיפור שלנו בגדול, הוא 50% מהסיפור שלנו בגדול. והרבה מזה זה מה שטלי דיברה על אמהות. שברגע שאנחנו יולדות ילדות, אני הרגשתי שעד שנולדו לי ילדים, כולם אמרו לי, מה צריך פמיניזם? מה זה? זה נודניקי, זה אלה, זה פעם, זה המשפם, זה המעצבנות, זה וזה. ואז את כל השנים אמרת לעצמך, טוב, אז אולי לא צריך, לא אני, אבל הרבה, אז אולי לא צריך פמיניזם. ואז נולדים לך ילדים, ופתאום את מבינה על מה הם דיברו. אבל אז את כבר עסוקה, את עם הילדים, את לא יכולה לצאת להפגנות, את לא יכולה לזה, וזה כאילו מין מערכת שבנויה ככה, שכשאת מבינה שאת צריכה את הפמיניזם, זה קצת מאוד מאתגר. ואז שאת מבוגרת יותר, אולי תחזרי לזה, אבל זה לא באמת עובד. ואני חושבת שבסוף הסיפור הגדול זה האימהות, הסיפור הגדול זה גירושים, הסיפור הגדול זה העצמאות הכלכלית, הסיפור הגדול הוא איך את מפרנסת, כשהיום בטח בכל המאבקי הגירושים, אני רואה ואני רואה נשים סביבי, שפתאום הן מגיעות למצבים בלתי אפשריים, הן היו עם הילדים כדי שיוכל לסיים את הדוקטורט ולהתקדם לזה ולעשות ככה ולעשות ככה ולעשות ככה, מתגרשים, היא מגלה שאין לה כלום. עכשיו זה קורה המון המון פעמים, אני חושבת שהעניין זה, ואני אומרת לכל החברות שלי, אתם לא מפסיקות לעבוד, אתם לא נשארות בעד לגדל את הילדים, אתם רוצות, קחו מנקה, קחו מבשלת, קחו מה שצריך. נכון, אתם ממשיכות לעבוד, גם אם זה כאילו לא משתלם, כי יום אחד אתם תגלו שמי שזה לא ישתלם זה לכן, זה לא לאף אחד אחר, ואתם תמצאו עצמכם זרוקות מאחורה. אבל אם דיברנו על יום הנשים הבינלאומי כתוכנית עבודה,
לשנה חמש עשור הקרוב, זו התוכנית עבודה שלנו. כן, התוכנית עבודה להבין גם את הכוח שלנו וגם להבין שכן, בסוף שוכחים שכשמתגרשים, הילדים רוב הזמן נמצאים עם האמא ולא עם האבא, ואז את צריכה לג'נגל יותר, זו המציאות אגב, ואת צריכה לג'נגל יותר עם הילדים מאשר האבא שמג'נגל עם הילדים. דרך אגב, עוד נקודה אחת, החברות של רחל הן נשים פריבילגיות, וצריך לזכור את כל הנשים שלא יכולות להרשות לעצמם לצאת לעבודה, כן, כי הגנים זה דבר כל כך יקר היום, ולכן חייבים לעבוד, אנחנו מדברים על תוכנית עבודה. ועדיין, ועדיין... על חינוך חינם, חינוך חינם מגיל אפס, זה כל כך חשוב לנשים, זה כל כך חשוב לנשים עובדות, אם אנחנו רוצים לצמצם פערי שכר, אנחנו חייבים לטפל בנושא הזה. ועדיין זה אותו דבר, גם נשים פריבילגיות וגם נשים לא פריבילגיות, שיש להם את ההתלבטות אם לעבוד או לא, התשובה היא תמיד כן. לעבוד. לעבוד, תמיד. לעבוד, לעבוד. תמיד. כן. עצמאות כלכלית זה דבר חשוב, זה בטוח. ברכה ברד רחל עזריה, טלי חירותי סוף. תודה רבה, רבה. לשלושתכן. כן, יום אישה שמח. יום אישה שמח.